שלום וברכה, פרשת וישלח. איזה מאבק איתנים, שרו של עשיו מגיע להיאבק ביעקב אבינו. טוב, זה כתוב באיזושהי צורה ככה קצת נסתרת, הוא פוגש שם איזשהו איש אחרי המעבר בנחל, והאיש הזה נאבק איתו, אבל בסופו של דבר אנחנו יודעים, זה נציג של עשיו. יש שם מאבק עד עלות השחר, עד כמעט שזה נגמר החושך, נגמר הלילה. בסופו של דבר יעקב יוצא בשלום, הוא יוצא בסדר גמור, אבל מה? הוא יוצא צולע. ותק הכף ירך יעקב. יוצא הצלע מהסיפור, ואתם מבינים לבד שהסיפור הוא לא סיפור חד פעמי, כי אנחנו בנים של יעקב, ויש גם בנים לעשיו, ומאבק האיתנים של ההיסטוריה הזה הולך וממשיך כל הזמן. יעקב, מול תפיסת עולמו המערבית המקסימה של עשיו, יש לו מה להציע. יש עולם ומלואו לעשיו, לבניו של עשיו, ואנחנו תמיד נאבק. אנחנו נשרוד, נשמור על חיי הרוח שלנו, נצליח להיות קצת יותר ערכיים, קצת יותר משמעותיים, אבל נצא צולים בסיפור הזה. למה? למה אנחנו לא יכולים לנצח אחת ולתמיד ולגמור את הסיפור? למה אנחנו צריכים לצאת צולים? אולי זה היה בגלל ההתחלה. אולי זה היה בגלל אותה טעות שיעקב משתחווה לעשיו, מעריך את עשיו אולי קצת יותר מדי ואפילו כלפי חוץ. אולי התפיסה שלנו כלפי כל הדברים המדהימים של העולם המערבי, שאנחנו יותר מדי מוכרים, יותר מדי מעריכים, אולי זו הסיבה שאנחנו יוצאים צולים מהמפגש הזה. מותר לנו להשתמש, מותר לנו ליהנות מכל הדברים הנהדרים שהעולם המערבי מציע לנו. אבל ממקום שאנחנו יודעים להשתמש, ממקום עליון, להשתמש לשירותינו, ולא חלילה להשתחוות למקום הזה. נקודה למחשבה. אז שבת שלום לכולנו.